כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, ושבית סביו. יש כמה דקדוקים במפרשים בפסוק הזה הראשון. למה אמר אסון יחיד? מה, וכי אתה שמעת? אפילו משה לא שמע. שחייל בודד יוצא לקרב, יוצא גדוד, ארמיה, אני יודע מה, דיוויזיה, להקת מטוסים, F-35, אמרו צריך לבדוק את זה עדיין. אתה רואה, אמרתי לך, אתה בחיל הים, מה אתה עושה? תעזור קצת. אז בקיצור, מה זה כי תצא? מה, לבד יוצאים למלחמה? שם אין. מה? עם מי? נשק, בסדר, אבל לא חייל אחד? יש גדוד שלם? ואיפה המפקד? אז זה שאלה אחת. מה זה לשון יחיד? התירוץ הוא כי איש אחד, כל הצבא כולו, יהיו מיליון חיילים, כן ירבו, יהודים, שמשמור אותם, יוצאים כולם בלב אחד. כי בדיוק קראנו בסוף פרשה הקודמת, שהיא פרשת שופטים, שהיה צועק הכהן, מהאיש הרבן הבית חדש, מהאיש הירא ורחל לבב, אז הצבא היו יוצאים צדיקים כולם. גמרא אומרת כחיילות של בית דוד. דוד המלך לא היה מוציא למלחמה מי שיש בידו איזה עבירה. ומה זה עבירה? מספיק שדיבר בין תפילין של יד לתפילה של ראש, עבירה היא בידו, וחוזר מאנשי המלחמה, מאורחי המלחמה. אז לכן אמר כי תצא בלב אחד, באהבה. עוד רבי נתן אייסיץ כותב, תצא למלחמה זה נגד יצר הרע. אין כמוהו, הוא האויב הכי נורא של כולנו. זה היצר הרע. ובפרט שעכשיו חודש אלול, ואדם צריך לעמוד, לשנס מותניו, ולעמוד נגד יצרו, לדעת איפה יש יצר הרע חם ויש קר. חם, זה אומר, תעשה מחלוקת, תתקוטט, ספר לו שון הרע, תרביץ מכות, וכו' וכו' וכו'. ואילו קר, קרר אותו. אתה עייף, מה אתה הולך לשיעור? אנוס רחמנה פטרה, פלל ויחיד, סניחות לא צריך, רק שני וחמישי. אתה יודע מה? רק 10 ימי תשובה. ומתי זה 10 ימי תשובה אצלו? אתה לא יודע אם זה בפסח או בסוכות. אז זה אומר, זה תצא למלחמה על אויביך, זה היצר הרע, שאין כמוהו, שהוא הכי, הכי קשה. אחר כך, עוד, רש"י אומר, ראית בשביה אשת יפת תואר, אומר, לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע. מה זה לא דיברה תורה, אלא? תגיד, דיברה תורה כנגד יצר הרע. המילים לא, והמילה אלא, המילה לא, והמילה אלא, מה הם באו ללמד אותנו? אלא, תראה איזה פירוש נפלא, כותב עליו השלום רבי נתן אייסיץ. גמרא אומרת, שאדם נשוי מרוויח שני דברים. בקשר למה אמרה איזו הגמרא, נמצא אותנו מוסר השכל. רב, ראש האמוראים, תלמידו של רבנו הקדוש, הייתה לו אישה שהייתה עושה לו צרות. הוא היה גדול ישראל, גדול הדור. למשל, הגמרא והדוגמה, היה אומר לה, עבדי לי תלפחי, היום אני רוצה לאכול עדשים, עושה לו חמסה, חומוס. ביום שהיה אומר לה חומוס, עושה עדשים. והוא היה שותק. והנה יום אחד, גדל הבן שלו, אבימי, שמע, ראה שאבא ככה סובל, יש ימים שלא מתאים לו, גם בריאות לא טוב. אז הוא היה שואל את אבא, אבא, מה אני אגיד לאמא לבשל? אמר לו, חמסה. אז הוא הולך אומר לאמא שלו, אבא אמר, תלפחי. אז היא הייתה עושה חמסה. וכן היה אומר לו, אבא מה אתה רוצה? אומר תלפחי, אומר חמצה. חמצה, אומר תלפחי. והנה אחרי שבוע,
אבא אומר לבן שלו, תשמע, אמך הייתה קנת, נהייתה אישה ישרה. אמר לו, לא, אני תיקנתי אותה. עשי פטנט. אמר לו, לא, אל תעשה את זה. משום, כתוב בפסוק, למדו לשונם שקר, העבה נלאו. זה שאתה אומר לה שאבא אמר כך, וזה לא נכון, לא כדאי. ככה לומדים לשקר. אז עד כדי כך. והיה שותק. יום אחד בגמרא כתוב, ששאלו אותו, אמר לו, דיינו, שמגדל את בנינו לתורה, מצילה אותנו מן החטא, די לי בשני דברים. אחד, שיש לי דבר ששומר אותי מיצר הרע, יש לי אישה בבית. דבר שני, שהיא מגדלת את הילדים לתורה. זה אומר עכשיו, זה יוצא למלחמה. מה ראה שמה? מסכן, החייל צעיר, היצר הרע שלו, וגם הניצחון עושה הרבה. ראה איזה גויה אחת, מה שמה וזכרה, לשם אביה ואמא גם, מצא אותה, ומצאה, חשקה נפשו בה, אז עשה מה שעשה, תורה כעת מחייבת אותו להביא אותה לבית. ואיך כתוב? אל תוך ביתך. אומר רבנו משה אלשיך, מה זה אל תוך ביתך? עכשיו צריכה לשבת לידו 30 יום ברצופים. תאר לך, וכל יום בוכה. טוב, כמה יכול לשמוע יללות? מספיק. והיא בוכה, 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 עד שנמאס לו. בכוונה עשתה את זה התורה, ושימאס לו, ומראש יגרש לו. וגם הוא יודע במלחמה, מה ככה אני צריך רק לעשות, שווה לי, לא שווה, זהו. חסר בנות יהודיות, אני אקח אותן ברצון, בכבוד, באהבה, קנה להם תכשיטים, אעשה זה. מה יהיה? איזה ייחוד, בוכה, כל הזמן בוכה. צריכה פסיכיאטר. אז בקיצור, מן הון להון, אז אומר, מה זה לא דיברה תורה? עכשיו, לא, יצא לו בן צדיק? לא. למה? גמרא אומרת, למה מיד אחרי זה כתוב, כי אלה איש, בן סורר ומורה, כל מי שלוקח יפת תואר, סופו שהבנים שלו לא יהיו טובים. אז לא יהיה לו בן צדיק. אז הוא לא יכול להגיד, ירד לו כבר במניות של ה-50%. לא מגדלת בנינו לתורה, למה זאת גויה, יודעת גדלת תורה? לא. וגם אם תדע ותרצה, אי אפשר, כי הוא מצא אותה דרך יצר הרע. אז אין את זה. לכן אמר, לא דיברה תורה. מה כן נשאר? אלא כנגד השרה. יש לו אישה כעת, תשמור אותו מיצר הרע, אשתו משמרתו. לכן אמר, לא דיברה תורה, אלא כנגד יצר הרע. רבנו משה אלשיך, הוא שכתב מה שאמרנו, הוותה אל תוך ביתך, על ידי שהיא תהיה לידו. הגמרא אומרת, היושב לאכול, מושיב אותה לידו. מסתפר, מושיב אותה לידו. מתגלח, מושיב אותה לידו. אוכל, לידו. הולך אחר כך לישון, ישנה מיטה לידו. אז כל הזמן הוא רואה אותה, והיא מספידה, גלחת הראש, כוס קלבסה, השם יצילנו. יביא דלת, ישים לידו. בובה, לא שמו בובה של נשיאת בית המשפט העליון היום בבוקר? מסתכל, בובה מול הפנים שלו. מה? נו, אז מה יהיה בסוף? מה יש לו? אומר האלשיך, לכן אמרה תורה, הביא אותה לתוך ביתו. אחר כך, אומר, הכתוב מבשרך שסופך לסנותה. מאיפה יצא? ראשי כך כותב. שהוא בסוף ישנא אותה. למה? כי תהיינה לאיש שתי נשים, אחת אהובה ואחת צנועה. מה פירוש? אז היה עליו השלום רמי ניקלסבורג. הוא כותב שידוע בכתובה, שכותבים כתובה, ירבו שמחות בישראל. אמן. וקרוב אצל כל הרווקים והרווקות. ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אבל שמה נברך הגפן, לא שהכל. אז שמה קוראים כתובה. מתי? אחרי הקידושין.
לוקח את הכתובה ואומר, למשל היום יום חמישי, כתוב שם בחמישי בשבת בתשעה ימים לחודש אלול, שנת 5777 לבריאת עולם. צריך לכתוב את התאריך המלא, המדויק. אם לא, כתובה פסולה. וצריך לכתוב שם העיר. במיין שאנו מונים פה עיר הקודש ירושלים, תבנה ותיקונה במהרה בימינו. אמן. ואחר כך, כל זה כתוב שם החתן, שם אביו, כלה, שם אביה, ואם הוא גר, בן אברהם אבינו. ואם היא גרה, גם כן בת אברהם אבינו. כך כותבים. ככה זה. מה אתה עושה תנועות? איך? לא, קוראים שם האבא. מה קרה לך? גם החתן, גם הכלה, שם אביהם. לא קוראים שם האמא. אז לא שרה אמנו. שרה אמנו זה שתעשה עליה משברך, שהולך את הלדת, אבל לא עכשיו. בכתובה שם האב. אז קוראים את הכתובה. עכשיו, מה כתוב שם? לחודש זה וזה. ואילו בגט, יש לנו הלכה מפורשת, שבגט שכותבים גט לא יבוא ולא יהיה, חמישי בשבת, בתשעה ימים לירח אלו, לא כותבים לחודש. ככה הלכה. ומצאו אותם, הראשונים עוד כתבו, מפני שכתוב, וממגד גרש ירחים. גרש זה גירושין, כותבים ירח, ירח. לא כותבים חודש. חודש זה לשון חידוש הלבנה. אבל כאן זה לא טוב, אז זה ירח. אומר, פה מה כתוב? וישבה בביתך, בחטא את אביה ואת אמא, ירח ימים. למה לא אמר חודש ימים? כמו אצל רבקה אמנו, אמר או חודש או ימים. פה שינה הפסוק וקורא לזה ירח. ירח. סופו לסנותה, ואז הוא יצטרך לגרש אותה, לכתוב בגט, ירח, גרש ירחים. זה הסוד, לאותו עניין. האמת שגם אם כתב הפוך, זה גם קשר. לא, כי ירח וחודש היינו אח. גם צריך לכתוב חמישה ימים, אם כתב בחמישה יום, למשל. גם בסדר. וכך וכך ימים, או בחמישי בשבת, כתב בחמישה ימים בשבת. לא, לא, לא מעכב. לא לכתחילה. וכן, שכותב, למשל, יום אחד, יום אחד לחודש, שני לחודש זה, שלישי לחודש זה. אז כותב שלושה ימים, אבל שמגיע לעשר, בעשרה ימים, אחר כך 11 יום. שמה כבר עושה את הכל יום, עד 29, ואפילו 30. 30 יום לחודש אב, אלול יש רק 29. אז שמה כותב יום, לכן צריך שיהיה בקי בהלכות ובנוסח הכתובה, כדי לדעת לכתוב נכון. היה מעשה, מסכנים באו לשאול אותי, תראו שעבר, עשו חתונה, היה למד לחודש אב, והוא, א', אלול, שהוא, סליחה, למד אב, שהוא א' דראש חודש אלול. צריך לכתוב ב-30 יום לחודש אב, שהוא ראשון לראש חודש אלול. למחרת כותב ב-1 לחודש אלול. אבל כאן הוא טעה, סכן, הלחץ עושה הרבה. 30 יום לחודש אלול, שהוא ראש חודש אלול. פסול. כי זה לא נכון, אין 30 יום מחודש אלול, וזה לא היה. זה מוצאי מעיקרו. צריך לכתוב כתובה חדשה. והעדים צריכים לחתום עליה. ומה שחתמו זה היה שקר. איך חתמו על שקר? כן, העדים צריכים לדעת על מה הם חותמים. אז יש בזה, לכן צריך דיוק, לזהר. יש תורף הכתובה ויש תופס כתובה. תורף זה תאריכים, שם המקום. למשל, הרבה פעמים קורה, למשל הוא עושה במושב אורה. מושב אורה זה לא שייך לירושלים. זה ירושלים, אבל זה לא שייך לירושלים. כי זה מועצה בפני עצמה. כן? אותו הדבר גבעון.
גבעון או גבעת זאב. גבעת זאב זה לא. פסגת זאב זה ירושלים. אבל גבעת זאב זה לא ירושלים. אם כתב ירושלים, פסול. צריך לכתוב גבעת זאב. אותו הדבר יש, פעם היה אחד התלמידים שלי, אני מסתדר לא הולך את החתונות, אבל היה אחד מהתלמידים העיקרים בחולון, סוף סוף התחתן, ברוך השם, אחרי כמה שנים, כמה בנועם, כמה שיר המעלות, הלכתי, היה איזה אולם שם, על הכביש הראשי, ואני לא יודע, אתה, זה אומר לך, זה תל אביב, זה באמת היה קצה של תל אביב, הוא אומר לי, לא הרב, זה חולון, שישי אומר לי, לא, זה אור יהודה, וזה באמת במשולה שם. אמרתי, רגע, אני לא כותב את הכתובה. רצתי מהר מהחדר, הלכתי מהר למשרד. היו שם שלושה שותפים. שם שלושה שותפים באדם. אמרתי לו, אדוני, אומר, כן, הרב, מה אתה צריך? אמרתי לו, סלח לי, תארנונה למי אתה, מה זה נקרא פה? אז עוד פעם, אחד אומר תל אביב, אחד אומר אור יהודה, אחד אומר חולון. אמרתי לו, לא, ארנונה וכל השירותים, של העירייה, מאיפה אתה מקבל? אמר לי, אני מקבל מאור יהודה. אמר, זה נקרא אור יהודה, זה תחום המונציפלי, זה נקרא של אור יהודה. אם עשה בלב ים, צריך לכתוב בלב ים. אבל איזה ים צריך לכתוב? זה גם, צריך לדעת, אכן, לא כל אחד יכול לכתוב כתובה. זה צריך זהירות. אותו דבר היה לי פעם, בן של אחד מהשיעור, עשה לא יודע מה, אתה יודע מאיפה זה יער הקופים? היית שם פעם? מה עשו לי הקופים באמצע הכתובה, היו צורחים, במקום לענות אמן ולנגן, היו צועקים. והיה שם נרות, נרות. עכשיו איפה זה? ביער בן שמן. אז אחד אומר לי בן שמן, השני אומר לי לא, זה גן דניאל, איך נקרא דניאל? השלישי אומר לי לא, זה פה בן שמן. בסוף התברר שזה מועצה של בן שמן במושב גימזו. אז אתה צריך לכתוב מושב גימזו אשר בער בן שמן. לכן אם לא כותב את המקום, הן בכתובה, הן בגט, פסול. זה יכול להיות בעיות. אחרי זה נקרא, בלי כתובה, צריך לעשות כתובה חדשה. כן. אז נחזור לענייננו. איך שיהיה, זה רק הערה. לעורר, לשים לב שצריך לדעת. עכשיו אחרי זה אמר, כי יהיה לאיש שתי נשים. האחת אהובה והאחת צנועה. ומה קרה? וילדו לו בנים, האהובה והצנועה. והיה בן הבכור לשניה. זאת אומרת, הראשון נולד של הצנועה. והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו, מה זה את אשר יהיה לו? גם זה לא מובן. לא יוכל לבקר את בן האהובה על פני בן השנועה הבכור. הוא לא יכול לעקוף את השנועה שהוא הבכור, ולכתוב את הירושה בכור על בן האהובה. לא, כי את הבכור בן השנועה יכיר, לתת לו פי שיניים בכל אשר ימצא לו, כי הוא ראשית עונו, לא משפט הבכורה. מה הפסוק מדבר? פה צריך להבין. אז יש בזה תדעו שתי דעות במפרשים. לנו אין אף כמינה, אבל יש במפרשים מה התכוונה התורה. קודם כל, הרי זה בכור. הגאון מבינה אומר, מפרש, לשיטתו, שהראשונה הוא התחתן עם האהובה. התחתן איתה. אבל עדיין לא הוליד בנים. אחרי זה התחתן עם השנואה. תוך כדי כך, האהובה נכנסה להיריון. והנה, אחרי זה השנואה נכנסה להיריון. עכשיו, איך הוא נהיה בכור? הוא אומר, הוא נולד בחודש השביעי. והיא המשיכה את ההיריון, גמרה 9 ואפילו נכנסה לעשירי, הגמרא אומרת שיולדת 12 חודש. זה לא מה שהרופאים מפחידים היום. אלא אם כן, באמת המשקל כבד מאוד, זה כבר יש בעיה. הרי יותר מ-4 קילו, אז הם פחדים, רוצים לעשות ניתוח. יהיה רצון שלא יסתרחו. אבל בקיצור, זה היה, אז מה קרה פה? מבחינת ההיריון, נכנסה להיריון קודם האהובה. אבל מבחינת הלידה, השנואה ילדה קודם. עכשיו מה הוא אומר?
רגע, רגע, זאת הבן של האהובה, הוא יותר בוגר, הוא הגיע לעולם התחתון, לפני בן השנואה, אבל במציאות, מי יצא קודם? בן השנואה. על זה באה התורה לומר, לא יוכל. כך מפרש הגאון מווילנה. בדקתי במפרשים, ראיתי שהנציב, עליו השלום, זה נציב, ראשי ציבור, הוא היה חותם על התשובות, נציב. נפתלי, צבי, יהודה, ברלין. היה ראש ישיבת בלוז'ין. הוא אחר כך הבן שלו, בעוונות הרבים, נהיה פרופסור. זה מאיר בר אילן, אתה לא רואה מחלף בר אילן, כל התאונות, הבלגנים. זה מאיר בר אילן, דוקטור. היה מעל ראש עצום היה. אבל אביו היה גאון אדיר, גם הוא היה גאון, רק חבל, מה נעשה? הלך יותר לחול, לא במקום להתעסק עם, עם, עם התורה הקדושה. מי יודע איזה גאון היה יכול לצאת. אז זה היה, ושינה את זה. אז היו מעברתים את השמות. במקום ברלין, עשה את זה בר אילן. אז בקיצור, הוא, הנציב אומר, לא כך היה, אומר בדיוק הפוך. ומה זה, שקר? אלא כך. הוא אומר, האהובה, ילדה הראשונה. והיא ילדה בחודש התשיעי. אבל השנואה, היא נכנסה להיריון אחרי האהובה. והיא הקדימה וילדה בשביעי, אז יצא שילדה בשביעי התחתנה אחרי האהובה, וילדה לפני האהובה. עכשיו הוא אומר, רגע, האישה העיקרית היא האהובה. והיא ילדה בן בחודש התשיעי. אומרת התורה לו, אנחנו הולכים אחרי תאריך הלידה. ככה גם בהלכה, למשל תאומים, נולדו בזה אחר זה. אנחנו מסתכלים מי יצא ראשון. כמו שהיה עם פרץ וזרח, נכון? בניה של תמר. ותקצור על ידו השני, והחזיר את היד שלו חזרה. אחרי זה פרץ עקף אותו ויצא. והיא צועקת, מה פרצת עליך פרץ? ממנו יבוא משיח צדקנו. בקרוב. לכן מרוקאים, כל מרוקאי שני, משפחת פרץ. שם יש הרבה מועמדים למשיח. העיקר שיבוא, מה אכפת לי, שיהיה תימני, יהיה מרוקאי, יהיה אשכנזי. העיקר שיהיה משיח, יבוא כבר יגאל אותנו. אז זה אומר, והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו. מה פירוש? בטח. מה שיש בבנק? מה שיש אצלך הוא ינחיל? בטח את אשר יהיה לו. אלא אומרת התורה, תיזהר, אל תשאיר ירושה, שהיא לא קשרה, שלקחת אותה בדרך עקיפה, לא בדרך של יושר. כגון עשק את הפועלים שלו, לקח מפה, רימה את השותף שלו, אני יודע, עשה עוקץ, וכן על זה הדרך. לא, ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו. כמו שלמדנו השבוע, הרבה אנשים אומר, אני נותן צדקה, למה זה לא עוזר? בוא נבדוק, הכסף הזה שאתה נתת, הוא כולו שלך, הרווחת אותו ביושר, לא עברת על שום עבירה של איסור, גזל, מרמה, חמאס, חמאס יאהיב דמי, אבל בעל כוחו, או לחץ, או הונאה, הוריד לו את המחיר, אז זה כסף לא יושר לאושר. הכסף הזה רוצה לעשות בו צדקה, או הכסף הזה רוצה להביא לבנים שלו, ילך הכסף, הלך. לכן, אשר יהיה, לא. ויש מעשה עם שלמה המלך. אמר שלמה, ואיש לפי מהללו. מה פירוש לפי מהללו? כל אחד, מה הוא מהלל? זה היה הכי חשוב. מה היה המעשה? בזמן שלמה. שלמה המלך, בגיל 12 נהיה המלך. אבל לא התחיל לשפוט את ישראל, רק ביותו בן 13. כיוון שהוא קטן, והדין של הקטן לא דין. מלך זה היה שופט עליון, זה היה. ואפילו שהיה חכם גדול. והנה יום אחד, בתקופת שלמה, היה איזה יהודי אחד עשיר, ויהודי צדיק, זמן בית המקדש. צדיק הזה, היה לו רכוש גדול. היה לו שדות, קרמים בלי סוף, אחרי זה אחוזות של פרות,
כבשים, צון, בקר, לולי תרנגולות, מכל התרנגולים. מאלה שיש עליהם מחלוקת, מאלה שאומרים ככה, תרנגולי הודו, העיקר הכל היה לו. טוב, אחרי זה היה לו גם נדלן, אדמות חקלאיות, אדמות לבנייה, בני ביתך וכו'. אז חילק, היה לו שלושה בנים, לאחד נתן את כל הקרמים והשדות שנותנות תבועה, רשם את זה בצוואה, הכל כדת וכהלכה ושני בית דין ושני העדים. לשני נתן את הצון והבקר, אלה הגמרא אומרת השטרות שמאשרות את בעליהן. למה הפרות נותנות חלב, העיזים, בגבינה אתה עושה מזה, אחר כך מהכבשים אתה עושה צמר, הן מולידות ופרות ורבות עוד. למה שמה פרה? השם שפרה ורבה, איך אומרת הגמרא. אז אם כן, עושר. ולשלישי נתן לו את הנדלן והנכסים, וגם היה לו כסף וזהב. אבל מה עשה? זה היה פיקח. לקח ארגז אחד קטן, מילא בו אבנים טובות ומרגליות, הכי הכי נדירות ויקרות שיש בעולם. ושם את זה בתוך קופסה קטנה, כמו תיק של ג'יימס בונד, אומרים, הוא היה פעם אחד כזה, מת, חי, לא יודע. יורצייט שלו אולי היום, מי יודע. קיצור, שם את זה וסגר עם מנעול, אמר להם, תשמעו. כל אחד, זה מקבל את זה, זה מקבל את זה. עכשיו, התיק הזה שאתם רואים, אני משביע אתכם, אתם לא פותחים אותו, רק במקרה חירום שאין זה, למשל, עכשיו ביוסטון, יש שם שיטפונות, וכולם איבדו את הנכסים, יש כאלה שכן. ועוד יותר, היום באה מגפה חדשה ברמינן, לכן צריך להתפלל. והנמלים, נמלי אש, זאת הנמלה הזאת, קטנטונת, פחות מחצי סנטימטר, עוקצת את הבן אדם, חולה שבוע. ואם יעלו עליו 10, מניין יהיה שם, או 100, יכול למות. ומרעיל. אז באו שם הנחילים, הזהירו אותם לא לצאת, לא לגוע. תראה מה זה. וזה כל זה מה? חמלוקה. שבוע שעבר, הם סמכו, צילמו, איך השמש, התכסתה, ליקוי חמה מלא. והם שותים עברים. הגמרא בסוכה אומרת, נונבב, שאם חמה לוקה, סימן רע לאומות העולם. אחר כך בעוד כמה עמודים, הגמרא אומרת, סימן רע לכל העולם. אז לכן יש בהם שם, בהודו גם כן עכשיו התחיל, גם שם השיטפונות, איפה לא, חצי כדור הארץ, בוקם בולקה, וקדימה משיח, פה שקט ומזג אוויר נעים ונוח. כן, אתה שומע, תחסוך בחשמל, לא צריך מזגנים. אז זהו, בקיצור, ציווה והלך נפטר לעולמו. כל אחד היה לו טוב עם העסק שלו. אבל זה הצעיר הקטן, עזרות, רע, מסורע. מה היה עושה? רע שיש לו הרבה כסף. התחיל להתרועע עם כל מיני חברים. בכל ערב היה הולך יושב פעם באיזה פאב, פעם באיזה חמרה, פעם באיזה זה. והיה נוסע סוף שבוע, רומניה, טורקיה, איפה עוד שם, בלגיה, בולגריה, ושחקים בביליארד. וכרגיל, מה הם עושים שם? הם רמאים. בהתחלה הוא מרוויח איזה 10,000 דולר, 100,000 דולר, נפתח לו העיניים. אז הוא שם מיליונים, ועשית הכל. עכשיו, אחרי שהפסיד, הוא אומר, עכשיו אני ארוויח. והוא לא יודע, ממשכן את הכל. ככה עשה, תוך 6 חודשים, גמר את כל הנדלן שלו. זה הבן הצעיר. עכשיו הוא בא אצל האחים שלו, אומר להם, תראו, אני הפסדתי את הכסף. המשוגע, מי אמר לך לשים אותך על קרן הצבי? אתה לא רואה שאנחנו אנשים מגונים, אבא שלנו היה איש כשר, אנחנו מתנהגים בסדר. מה אתה הולך מתעסק בכל מיני שטויות, בכל מיני השקעות? לא, וזה, ואם לא, יהיה ככה, ולא נעים, המשפחה, ובאים, רודפים אחרי נושים, אני אשלח אותם אליכם, אני זה, אני זה, אני זה, רחמו עליו, הלכו, סגרו את החובות שלו. וזה לא פתרון. צריך לקחת אותו, שים אותו בית הסוהר, או לקחת אותו לרופא שיטפל בו.
תנו לו כדורי שינה, ירדם איזה 6 חודשים, אולי יקום איש חדש, מי יודע. טוב, אז זה המשיך. עכשיו יופי, יש לו פתרון, יש לו 2 בנקאים, זה מפה, ממיננו מיכאל, ומסמולנו גבריאל. המשיך בשלו, עוד יותר. ועוד פעם הפסיד גם את הכספים שהם הביאו לו. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, אמר, אני יש לי פתרון. יום אחד הגיע התור שלו, הוא צריך לקחת את המזוודה של היעלומים, ושם הפנינים, ולשם שבו באחנמה, עודם, פידאו, ברקת. הלך, הביא איזה מנעולן, כבר אלה מכירים את כל הגנבים. אומר, אין מנעול שגנב לא יודע לפרוץ אותו. החליף את המנעול, עשה המנעול אותו דבר, הכל אותו דבר, הוציא את כל היעלומים, רוקן את הארגז, וקנה זכוכיות באותם צבעים. הזמין אצל יצרן בשוויץ, אותו צבע, אלה ירוקים, אלה גרב גוונים, אלה אדומים, זה סגול, זה כך, זה כך. למשל, כל אבן יש לה צבע אחר. עשה הכל, סידר לאותו כובד, אותו משקל שלא ירגישו, ונעל את זה, והוא לקח והתחיל לחגוג. וטייל בעולם. הלך, הגיע התור של מישהו אחר, לקח, וככה הלאה. עברו 5 שנים, חיסל גם את הכסף הזה. מה יהיה? בא אצל האחים שלו, אמרו לא, אנחנו לא עוזרים לך יותר. גמרת לנו את הכסף. אמר, טוב, לא עוזרים, אבל אבא אמר, והנה בצבא, שאם יהיה מצב אנוש, מצב חירום, פותחים את הארגז, בואו נפתח את המזוודה. אמרו לו, לא. בסוף מה עשו? לבוא כספים רק שלא יפתח את המזוודה. מזוודה זה רק לשעת חירום. אתה זה לא חירום, אתה זה בעיה חריגה. אתה, מה נעשה לך? מטען חריג. טוב, נתנו לו, כמה זה עזר? 2-3 חודשים, ולא עזר כלום. מהמר, אין מה לעשות, כפייתי. פה לשם, יום אחד, תבע אותם לבית דין, אמר, אני רוצה לפתוח את המזוודה. פתחו את המזוודה, וזה היה בקדנציה לא שלו, רואים אבנים. בא איש, הביאו איתם איש של בקי באבני חן, אמר, זה הכל זיופים. תחיל לצעוק עליהם, גנבים, אתם גנבתם, אתם זה, והוא הגנב. והם אומרים, לא, אנחנו בחיים לא פתחנו את זה, מה אתה רוצה? זה אורגינל. לא, אתם מרמים אותי, אתם זה, אתם זה. אז בא אליהם מישהו, אמר, למה תריבו? בא דוד שלהם. אמר, לכו אצל שלמה המלך. הלכו אצל שלמה, שלמה ישר קלט. מי גנב, מי רמאי ואת הכל. אבל צדק צריך שיראה. איך יעשה? מה עשה שלמה המלך? זה המעשה הזה מביא אותו רבי יוסף חיים. אני מביא אותו ממנו, זה מקום טהור. לא להביא כל סיפור שיש היום בכל מיני ספרי אגדות. מביא אותו רבי יוסף חיים, וספרו יש לו על ההפטרות. ברכת חיים. אני זכיתי לפני 30 שנה להעתיק את זה מכתב יד להדפסה. שם מובא המעשה. קיצור, אז אמר להם שלמה, תראו, זה שאלה מסובכת מאוד. אני מבקש תלונו פה, הלילה תלונו אצלי, לא בבית מלון. אתם באתם מאשקלון, מקום רחוק, תלונו אצלי, ארוחות עליי, בית מלון שלי, הכל, יש לי מלון, שלמה המלך אמיתי, אורגינל, לא בערבון מוגבל. אמרו, בסדר, מה המלך אומר, ואנחנו נאכל על השולחן, או, איזה זכות. טוב, ישבו אצלו, אכלו ארוחת צהריים, הנה הערב, בלילה, שלמה המלך, הרי שהתפללו ערבית, וככה היו רגועים, שלח להם איזה יין ישן, אמר להם, אני רוצה, תבואו אליי לגן שלי, יש לו גן של כל מיני פרדסים, אבל הוא כותב בתחילת קהלת, עשיתי לי שידה ושידות ותענוגות בני אדם, הגמרא אומרת, לא היה עץ פרי בעולם ששלמה לא נטע בירושלים. אז הגמרא שואלת, איך יכול להיות? הרי יש עצים גדלים בארצות הטרופיות, יש בקיץ, יש בחורף, איך זה בירושלים? אלא שלמה ידע שכל העולם ניזון מירושלים. ויש עורקים באדמה שמוליכים עד, נגיד, מונטיווידאו, מה גדל שם?
סברס גזעי, זה יהיה שם הזה. שם היה נוטע על המסלול הזה, את העץ היה יוצא בדיוק מה שצריך. וכן על זה הדרך. כל פרי ופרי שהיה בעולם, היה לו לשלמה. אז הוא עשה להם שם איזה משתה ואיזה ארוחה קלה, ארוחה יפה, נחמדה. אמר להם, תראו, אתם אנשים חכמים, ראיתי אתכם. ואני מכיר בפנים של האדם. יש לי איזה מכתב שקיבלתי ממלך של אפריקה היום. ואמרתי, הכי טוב שאתם תפתרו לי אותו. מה המעשה? אמר להם, היה פעם מעשה, איזה בחור אחד היה רועה צון בדרום, והולך, ויום אחד הלך שם, והנה, תוך כדי זה, שומע צעקות. הלך לחפש, מצא איזה נערה שרואה את צון אביה, והלכה שם, טיפשה, באה להביא מים, לא נזהרה, חליקה, נפלה לתוך הבור, עומק 30 מטר. והייתה צועקת, תשמע את צעקתה, הוריד חבל, חירף את נפשו, והעלה אותה. העלה אותה, אמר לה, מה השכר שלי? אמר לו, אני אתחתן איתך. נשבעה לו, אתחתן איתו. טוב, תשמע, אתחתן איתו, כל יהיה בסדר. אז, אבל עדיין הם לא בגיל של נישואין. לקח מנה את הכתובת, היא לקחה מנה את הכתובת, כל אחד גר באיזה כפר, באיזה מחוז שם בדרום, והלכו לביתם, כל אחד לביתו. קיצור, זאת, היו מביאים לה בגרה, אבא שלה מביא לחתנים, לא רוצה, ולא מגלה למה. אמרו, זאת הסתגעה. אז הביאו לה בחורים טובים, משפחות כאלה, משפחות כאלה, עשירים, חכמים, נבונים, סוחרים, כל מי שבא לו, בסוף עשה את עצמה משוגעת. וזה הבחור הזה הטיפש, שכח מהשבועה הזאת, הלך תחתן עם איזה בחורה אחרת. אבי, נולד לו בן, בן הזה טבע בבאר. כמו המעשה שהרש"י מביא, באר וחולדה. אז טבע בבאר. טבע בבאר, טוב, התנחמו וזה, והנה, אשתו התנחמה, הביאה עוד בן. עוד בן, גם הוא טבע. אמרה לו, אשתו, שמע, איזה אבון יש לך? אני, אין לי שום אבון, אני בחורה צעירה לקחת אותי. מה קרה פה? אמר לה, אגיד לך את האמת, כך וכך היה הסיפור. אמר לו, תן לי גט בו איתי לבית הדין, לך לשלום, תמצא לך אישה, או תלך אליה, או תעשה מה שאתה רוצה, איתי אין לך עסק יותר. שילם לה מה שילם לה, פיצויים, כתובה, והלכה למסכנה, בוכיה לבית אביה. וזה הלך, צריך לחפש אחרי הבחורה הזאת. מצא אותה. באה לבית אביה, אביה אומר, לא, היא לא רוצה להתחתן עם אף אחד, היא קוראה את הבגדים, היא משוגעת, היא ככה, היא ככה. אמר, לא, אני, תן לי, אני אכנס, אני אדבר איתה. נכנס, אמר לה, אני קוראים לי רובן, אני כך זה אתה, איפה היית? אני מחכה לך. בא, אמר, נעשה חתונה. טוב. אז קנה לה בדרך גם תכשיטים וזה, זהב. אביה שמח, פתאום התרפאה, בין רגע, איך זה יכול להיות? בא הבחור הזה ברגע אחד, אז סיפרו לו את הסיפור. אמר, בסדר, שיהיה לי בריאות, שיהיה מזל טוב, בחור טוב, שיהיה מזל טוב. והנה, אמר לה, אבל, זהו, היא בינתיים הייתה צריכה להתארס עם איזה בחור אחר. ואביה הביא לה בן דוד, והוא גר באיזה כפר. ניסה אליו, מבקש ממנו סליחה. למה? לעשות בכפייה שידוך, לא כל כך טוב, שיש מישהו שיש בליבו קפדה, שלא יהיה להם נזק. נלך אליו, אמרו בסדר. הלכו שניהם, ובדרך הלכו אליו, לבחור, אמרו לו, תשמע, היא הבטיחה לך שתחתן וזה, אמר, אני מוחל, 3 פעמים, אני מוחל, אני מוחל, אני מוחל. אבל תשמע, אנחנו ככה וככה, אמר, אין לי שום בעיה. הבאנו לך מתנות, לא רוצה מתנות. השם נתן לי כסף, נתן לי רכוש, יש לי משלי, אני לא רוצה ליהנות מאחרים. טוב. מחל להם, עשה להם סעודה גדולה, וליווה אותם לשלום, הלכו בדרך. והנה וחזור, זה כל זה שלמה מספר להם, כתוב במכתב. והנה וחזור, הגיעו לאיזה מקום, מערב של שודדים, וואו, וואו, עלינה, מהפח אל הפחת. ואיזה שודד זקן אחד,
תפס אותם מאחורה, קשר אותם, קפט אותם לעצים. והוא חזק, גיבור, בן 70, אבל כוחו כמו בן 18 ויותר. והוא אומר להם, הוא הורג כעת את הבחור, את הבחורה הזאת הוא ייקח אותה, תהיה לו לאישה. מוישלה, כן. אז הוא לוקח אותה לאישה. לוקח אותה לאישה, התחילו לבכות לו, תשמע, אנחנו יש לנו חתונה, ועכשיו היינו אצל ההוא הבחור, והוא מחל, והיא שייכת לו, מה אתה רוצה, מה אתה נכנסת כעת לתוך התמונה, מה אתה בא להרוס לנו את העתיד, מה אתה זה, התחננו, מהשמיים נכנסו הדברים בליבו, אמר אני פותר אתכם. בסדר, תלכו, שחרר אותם. והוא חזרו לבית, סיפרו את התלאות שמצאו אותם בדרך. עכשיו אומר חכמי אפריקה, נתווכחו ביניהם, למי מגיע התהילה והכבוד? למי מגיע להדליק את המשואה ביום העצמאות? האם לחתן שהתחתן איתה, במקום להגיד לעצמאי הכאב ראש איתך כל הזמן רק צרות, עזבי, לכי ממני. אחד אומר, לא, זה מגיע לבחור ההוא, שהיא הייתה שייכת לו, הייתה מאורסת לו, והוא ויתר עליה, יכל להגיד, אני לא מוותר, לוקח אותה. שישי אומר, לא, זה הזקן, הם היו בידיים שלו, היה לו חרב, היה הורג אותו במקום, את הבחור, ואף אחד לא יודע מכלום, לוקח אותה, וזה, תהו היה אוכל, מבשל אותו, קניבל, אוכלים, עד היום יש באפריקה שבטים של קניבלים. ויכוח. ואני אמרתי, אתם, אנשים חכמים, אומר להם שלמה, תחליטו אתם, למי מגיע? אז הגדול אומר, לא, זה מגיע לבחור, שהסכים תחתן איתה, בחורה שלא יודעת מה היא רוצה. פעם מבטיחה לזה, פעם מבטיחה לזה, זה, יש לה ראש קוקו. מה, אני יושב כל היום חיים, אתעסק איתה, לא יודעת להחליט? שני אומר, לא, זה הבחור שהיה, באו אליו, עד אליו הביתה, הגיעה הקלה, והוא ויתר. אומר לצעיר, נו, מה אתה אומר? אומר, אני אומר, השודד. היה לו ביד, בחורה, היה לו ביד כסף, ממון, מתנות, תכשיטים, כל זה, מה שהביאו. ויתר על הכל. אמר לו, שלמה, אתה גנב. מה פתאום? אמר, למה אתה משבח גנבים? מי שמשבח גנבים הוא גנב. ואיש, לפי מהללו, מה הוא מהלל? ככה רבנו יונה כותב, מי שמהלל רשע, עוזרי תורה, יעללו רשע. אתה רואה אדם כל היום משבח את המחלל לשבת, את החילונים, את הבגצים, משבח את נשות הכותל, הוא יותר גרוע מהם, הוא אבי אבות הטומאה. אבל יש אחד משבח בני תורה, וזה אמרו, מה שכתוב בהגדה של פסח, חכם, מה הוא אומר? רשע, מה הוא אומר? אומר החכם, איך תדע שהוא חכם? מה הוא אומר? את מי הוא משבח? את אנשי התורה? זה חכם. אבל הוא משבח את הרשעים. אז רשע, מה הוא אומר? אומר אותו דבר, שניים חזרו מחוץ לארץ. אחד שואלים אותו, נו מה ראית שם? ואל תשאל כמה רבנים פגשתי, ראיתי בתי כנסת, ישיבות, שיעורי תורה, אז זה חכם. אבל השני, מתאר לך, היה קרוסלה גובה 150 מטר, גלגל ענק, וראה כל מיני איזה דברים מדהימים, וכל מיני איזה משחקים וצעצועים, הראש שלו וצעצועים, זה רשע מה הוא אומר. אז אומר, זה אותו סוד. כאלה איש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. למה אמר בקול אביו ובקול אמו? תגיד, בקול אביו ואמו. למה? בהמשך אחר כך תראה, ותפסו בו אביו ואמו וכולי, ואמרו את זקני עירו, בינינו זה, סורר ומורה, איננו שומע בקולנו. לא כתוב, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו. בהתחלה כתוב, כן, בקול אביו ובקול אמו. מה העניין? למה זה השינוי? אומר הרמב"ן, אתה יודע מה היה פה? בוא אני אגיד לך. זה, הילד הזה, איך יצא בן צורר ומורה? אבא, כל היום מתווכח עם האמא,
ניקח את הילד תלמוד תורה, הוא יהיה רב, הוא יהיה גאון, הוא יהיה פוסק הלכות, יהיה דורש ברבים, יהיה חכם, יהיה מחבר ספרים. והאמא אומרת, עזוב, עזוב, מה יצא מזה? אני רוצה שיהיה לי בן טייס. הבן שלי יהיה רמטכ"ל. לא רמטכ"ל, סופר רמטכ"ל. הוא יהיה ראש של האינטרפול. ראש לשכת עורכי הדין. הוא יהיה, יתחתן עם נשיאת בית המשפט העליון. והוא זה. אז הבן הוא חצוי. שומע מאבא שלו תורה וזה. אמא שלו אומרת, אז זה בכל אביו ובכל אמו. הוא מבולבל כבר, לכן יוצא בן סורר ומורה. אבל כאשר איננו שומע בקולנו שהם שניהם אותו קול, לכן הגמרא אומרת שבן סורר ומורה לא היה אלא למשל. אז למה כתוב התורה? דרוש וקבל שכר. למה? צריך שיהיו אבי ואמו אותו גודל, אותו גובה, אותה משקל. ולא אחד ארוך, אחד קצר. לא אחד שמן, אחד רזה. ולא יהיו, יהיה להם חותם כזה וזה חותם כזה. זה יש אוזן ארוכה, זה אוזן קצרה. ולא גדמים, ולא פסחים, ולא עיוורים, ולא, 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 ולא. והכל מפסוקים. וכשניהם יסכימו להביא אותו לבית הדין. ותפסו בו אבי ואמו. איפה יש דבר כזה? איפה תמצא? אז למה התורה אמרה? משל, תיזהר, אל תיקח אישה זרה, יבוא לו בן סורר ומורה. מעשה אבות, סימן לבנים. כמו שכתב האבן עזרא עליו השלום. בסוף הפרשה שלנו, לא יבוא ממזר בקהל השם. הוא כותב דבר פלא פלאים. לא, זה לא, שום מפרש לא הביא את זה. אומר ממזר, יש אומה ששמה ממזר. והוא לא ממציא, הוא אומר, תראה, יש בספר זכריה, פרק ת' וישב ממזר באשדוד. רש"י אומר שם, הייתה איזה אומה שקראו לה ממזר, והם גרו, כמו שיש פלסטין, יש ממזר. גרו באשדוד. אז הוא אומר, על זה עליהם התורה אומרת, לא יבוא עמוני ומואבי, אך לא יבוא ממזר ויקרא לשם. אבל לא שהוא שולל שממזר מותר לבוא בקהל, אלא הוא מוסיף, אומר גם זה. יש בזה כמה. אז הירושלמי בקידושין כותב שהממזר רוצה פיקח. למה? אבי ואמו שהביאו אותו הם רשעים גדולים. תכננו איפה, מתי, איך לעשות, איך לסמס, איך זה. כל התחבולות בעולם עשו, למה היא נשואה, והוא גם נשוי, ואיפה זה, והביאו אותו, אז עשו את כל התחבולות שבעולם, הילד יוצא על אבא ועל אמא, בדיוק ממזר כמותם. לכן לפעמים אומרים ממזר בן ממזר. היה מעשה פעם בירושלים, לפני קרוב ל-300 שנה, אחד קרא לשני ממזר בן ממזר. קוטט איתו. בא אבא של זה, שכולל, טבע אותו. אומר הבן שלו, חטא אליך, קראת לו ממזר. אבל אני מה עשיתי, אתה אומר עליי בן ממזר, טבע אותו לבית דין של ירושלים. יצא פסק דין שהוא פטור. מה הפטור? אמר ממזר בן ממזר. אומר לא, הוא לא התכוון שאתה ממזר. הוא התכוון שהוא כל כך ממזר, שהוא בן של ממזר גם. בן שהוא ממזר. זה המשמעות. כמו אומר בן כלב, מה אבא שלו כלב? אבא שלו הולך על סטיים. או יש הערבים אומרים, בן סטאש כלב, 16 כלבים ילבו אותו. גוליאת היה, 1,000 כלבים באו על אמו נעמה, ויצא גוליאת. אבל זה איך יכול להיות? אכן, זה פירוש ממזר וממזר. אז יוצא הממזר, יוצא פיקח, יוצא חריף. לכן אמר, איננו שומע בכל אביו ובכל אמו. בעל התורים כותב, רבי יעקב בעל התורים עליו השלום, בינינו צריך להיות כתוב עם יוד, וכתוב חסר יוד, בית, נון, נון, וב. למה? להוראות שעבר על כל 10 הדיברות. והאמת שאלו איך יכול להיות. אז המדרש מביא מעשה כזה, והבעל התורים סומך עליו. אומר, הרי 10 הדיברות, דיברה אחרונה לא תחמוד.
היה אחד, היה חמדן. מה שרואה אצל אחרים, גם אני. רואה אצלו בית כזה, הוא רוצה. רואה אישה כזאת, רוצה. רוצה בן כזה, רוצה. אין חוטף. מכונית כזאת, רוצה. הכל, מה שרואה מוכרח כזה, לקנות, ילך עד קצה העולם. אז היה חומד. ויום אחד, היה לו שכן, והוא חמד אשתו. מה עשה? חיכה שהשכן הזה נסע לחוץ לארץ. היה ליל שבת, פרץ את הבית, אז חילל שבת. ועבר עלו תחמוד. אחר כך, עשה מה שעשה עם האישה בעל כורחה, אז עבר עלו תנאף. אחרי זה, קמו אבי ואמו עליו וצעקו עליו ביום שבת, מה אתה עושה? שמרו רעש. עמד ורצח אותם. אז עבר עלו תרצח, ועל כבד צריך ואת אמך. אחר כך, הביא אותו לבית דין, נשבע לשקר. עבר עלו תישא את השם השם אלוקיך לשב. אחר כך, ראה שהוא מסובך, שכר לו עדי שקר. ואז עבר עלו תענה ורעך את שקר. אז זה ראה שעבר עלו תרצח. לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה, לא תחמוד. ואחרי זה גם, זכור את, כבד את, ולא תישא. מה נשאר? אבל נשאר רק שתיים, אנוכי לא יהיה לך, הלך ועבד עבודה זרה. נמצא, ועבירה אחת גררה אותו לכל עשרת הדיברות. אז זה אומר רבי יעקב על התורים, בינינו חסר יוד. לכן, אם לא מחנכים אותו משהו קטן, אחר איתו יהיה מנון, כך כתוב, הוא נהיה אדום. אחר כך התורה מזהירה, לא תליד נבלתו על העץ. השלוש איסורים מהתורה. ככה גמרא בסנהדרין אומרת. גמרא בסנהדרין אומרת, שאם מלינים את המת, משאירים אותו לילה שלם, עובר על שתי עבירות. ולא לא תליד נבלתו, ולאו דווקא על העץ, הוא הדין על האדמה, ולאו שני, ביטל מצוות עשה, כקבור תקברנו ביום ההוא. אז השדה חמד כותב שאם עבר עליו לילה שלם, יש ויכוח אם השאיר אותו מתחילת הלילה עד חציה, או אם נאמר נפטר הנפטר בחצי הלילה, והוא הלין אותו עד למחרת. האם זה נקרא לינה? אז להלכה פוסקים עד תהיה לילה שלם, מתחילתו ועד סופו. אז בקיצור, ואם היה בארץ ישראל, ככה רמב"ן בפרשה שלנו כותב, עבר על עוד לב שלוש עבירות מהתורה, ולא תתמת אדמתך. והזוהר הקדוש כותב, שפה בארץ ישראל שדים ומזיקים לא יכולים להיכנס. אבל אם אדם מת לו איזה מת, יהודי, והשאיר אותו בלילה, ללא קבורה, גורם להכניס את הטומאה, השדים והמזיקים לתוך ארץ ישראל. לכן אמר, ולא תטמא את אדמתך, אשר השם אלוהיך נותן לך. יש מתירים, אם למשל אין לו צורכי קבורה, או בזמנם היה חלילים ומביאים מקוננות, ועוד כל מיני דברים אחרים. בכל אופן, כל הממהר, הרי זה משובח. אז היה פעם אחת, ברפורמים, מחשמם, זה אותם הכלבים, חברים של הבגץ. אז באו יום אחד אצל החתם סופר. היה לו מלחמות גדולות איתם. בהונגריה, לפני 200 שנה הוא היה, יותר אפילו. 200-250 שנה, זה היה הזמן שלו. עליו השלום, רבי משה סופר. אז באו אליו, אמר לו, תשמע, היה להם שם חוק, שצריך להשאיר את המתים. עד היום בצרפת זה ככה. שלושה ימים ושלושה לילות משאירים את המת. אחרי זה נותנים אותו לקבורה. אז יש גמרא, הוא פתאום פיקח, הוא יודע ללמוד, גאון. הגמרא בסנהדרין אמרה שלא להלין את המת. אבל הוא מצא מסכת סמכות. מה זה סמכות? כל דיני הקבורה והאבלות קראו לזה סמכות. מסכת סמכות כתוב, שהיו פוקדים את המת שלושה ימים ושלושה לילות אחרי הקבורה. איך? הרי הוא בקבר. אלא בזמנם, בזמן המשנה, היו קוברים בכוחים. עד היום, לפי צורות הקבורה, אתה יכול לדעת מאיזה תקופה זה. מה הם עושים? היה להם מערה, קיר, סלע, גדול, גבוה, חופרים בתוך המערה מנהרות קטנות, זה כוך,
ושם מכניסים את הנפטר, ועוד כוך מכניסים את המיטה. משאירים את זה חצי פתוח, שלושה ימים, שלושה לילות, למה? מראה שמה מביאה, הלו! מעשה שפעם אחת פקדו וראו אותו חי, התעורר. הרי היה פעם כעת לא מזמן בתל אביב. אחד מת, פתאום באו לרחוץ אותו, הוציאו אותו, פתאום רואים שהוא זז. הלכו, עשו לו הנשמה, חי. אבל חי עוד יומיים, זה הכל. גם טוב. אמר שמה ישראל, שמו לו תפילין, אז צריך לבדוק טוב, שבאמת הוא לאמת את הפטירה. מוח לא עובד, הלב, הכל. היום עושים ישר השתלות. חותכים אותו לחתיכות, מסכן, מה עושים ממנו? יש לו כרטיס עדי. וכרטיס לגן עדן ישר, אוי ואבוי. אבל בקיצור, זה... אז הוא אומר לרב, למה אתם אומרים שצריך לקבור באותו יום? הרי צריך לצאת על המת. אמר לו, אתם סופר שוטה שכמוהו. זה היה מעשה אחד ממיליון שהיה, והגמרא פרסמה את זה, מסכת שמחות. אבל היום איפה יש דבר כזה? הרי מוודאים, שמים אותו באפר, אז צריך לטמון אותו באפר. כתוב בפסוק, כי האפר הוא, ואל האפר ישוב. אכן זה אמר, לא, לא. מה זה קללת אלוהים תלוי? הוא אומר, ואל תשאיר אותו על העץ, כי קללת אלוהים תלוי. אלוהים זה גם הדיינים נקראים אלוהים. כמו אלוהים לא תקלל. מה פירוש? הרשב"ם כותב שאנשים שעוברים רואים אדם תלוי, ראית את הסנהדרין, ראית את החכם ההוא, אכזרי, האיש הזה הרג אותו, טוב, למה צריך להרוג אותו? תחזיר אותו בתשובה, אבל הוא הרג אותו לפי דין תורה, התורה אומרת מות יומת. יתרו בו ויש עדים, ובכל זאת הוא חילל שבת. יתרו בו ויש עדים, בכל זאת חטא ואשת איש. ועוד ועוד ועוד, תפסו אותו על חם, יש עדים שראו. אז על זה אין מה לעשות, צריך למות. אז הוא אומר, קללת אלוהים שלא יקללו את הדיין, ובחינם יקללו, ויעברו עלו, אלוהים לא תקלל, לכן זה הטעם שעמד קבור תקברנו. אחרי זה התורה אומרת, לא תראה שור אחיך או סיון נדחים בדרך, והתעלמת מהם. השב תשיבם לאחיך. רבנו האריש לו פירוש נפלא מאוד. אומר, איפה תמצא שור בדרך וזה? ולא, זה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא. יש יהודי שהוא כמו שור, תקיף, אלים, נוגח. מי שמתעסק איתו שור, ניסית להתעסק איתו? אוי ובוי. אם הוא מחליט להשתולל, אף אחד לא יכול עליו. אין עד שתפוס אותו בקרנב. זה הסגולה היחידה. אז זה השור, סכנה. אומר רבנו ארי, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא תראה את שור אחיך, אנחנו נקראים אחים שלך, למען אתה קראת לנו, למען אחי ורעי, אדבר נא שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו, בבקשה טוב לך. אז בבקשה, יש הרבה יהודים שהם כמו שברים, שור אחיך, ויש, הוא מסכן, עם הארץ, לא למד תורה, כפרי, אנפלבט, לא יודע כלום, או סיו, נידחים, והם לא מקיימים מצוות, אין לו תפילין, לא יודע מה זה שבת, ברית מילה עד שעושים לבן שלו, עד שהוא מוצא איזה מוהד שמרחם עליו, עושה לו ברית, וכדומה, נידחים בדרך, והתעלמת מהם, עד מתי אנחנו בגלות, תראה כמה יהודים, תראה מסכנים ביוסטון שם, דיבר איתי מישהו משם, השבוע, פעמיים דיברתי איתו בטלפון, איזה צער, קהילות שלמות של יהודים לקחו במסירות נפש את ספרי התורה, תראה כל החזאים שם ולא צפו את מה שיש. יותר ממטר וחצי מים ירד ביממה אחת, מה שיורד פה בעשר שנים, שם ירד ב-24 שעות גשם, והכל הוצף. כמה הרוגים יש, כבר עברו את העשרות, ועוד לא יודעים, כי המון בתים נחרבו, שני שליש מהבתים, עיר של 3 מיליון איש, מיליון יצאו לפני כן, 2 מיליון נצורים בתוך הבתים, על הגגות, קומה ראשונה לא שייך, הכל מים,
אז בתי כנסת אפילו נהרסו עד היסוד, והם צועקים, אנחנו כל הזמן עזרנו למדינת ישראל, בואו תעזרו לנו, תצילו אותנו, אין להם לחם לאכול. 2 מיליון, וביניהם יש הרבה יהודים, קרוב לרבע מיליון יהודים, ושומרי מצוות, שמה שומרים מצוות. בחוץ לארץ יש מקומות, ברוך השם, אשרי ישראל, והרפורמים לא הגיעו לשם. רפורמים נמצאים איפה שהכסף והזהב, לוס אנג'לס, ניו יורק, זה עוד איזה גיינם, ניו איירלנד, ועוד, ג'ורג'יה, מיאמי, בר מינן, שמה שלא תדע. אמר לי אחד, מסכן, חזר בתשובה, יש לו קול. אומר לי, אני התפללתי שם כיפור, לא רפורמים, קונסרבטיבים. אומר, וניגנתי וכאן נדרה. איזה ניגונים. והוא ספרדי משלנו, אבל יודע, אל לעשות ככה. אומר, אני עמדתי, אני מסתכל, אני לא מאמין. עומדים זוגות בבית הכנסת, איש ואישה, כל אחד מחזיק בידי אשתו שלא תברח לו, והם מורידים דמעות, בוכים בקל נדרה. אומר הרב, זה לראות את זה, זה מדהים. אחרי זה מה היה? הסתיימה התפילה, כל אחד מוציא פנקס צ'קים, כותב לו $20,000. כל הכסף הזה הלך לטמיון, קנה בזה נדלן, בא בס הכנסה, לקח לו את הכל. אז הבנת? ככה זה, אני לא רוצה להזכיר את השם, שם מפורסם, אבל זה ככה, השם ירחם, אבל אלה מסכנים צדיקים, יהודים שומרי מצוות, שמה, והכל הלך. דלס, זה עיר רחוקה משם 400 קילומטר, שמה ברוך השם, לא זה, ירד גשם, אבל יבש, זאת אומרת לא נהיה שיטפונות, יש קצת מים בכביש, אבל שמה יש הרבה יהודים חרדים שלנו. גם אשכנזים, גם ספרדים, חיים בשלום, פללים יחד. הם לא יודעים מה זה ספרדי, אשכנזים, לא מבדילים. ואיזה, ישראל תורה, לומדים תורה ועוסקים במצוות. והגמרא אומרת, החמה לוקה, לא כתוב ככה, אני צריך לדייק. בזמן שהחמה לוקה, אז סימן רע לאומות העולם. מקשה הרב ערוך לנר, מה זה בזמן שהחמה לוקה? תגיד, כשהחמה לוקה, אומר לא, אומר כי הגויים מתוצצים עלינו. הרי ידוע, מי שבקי באסטרונומיה יודע, מעכשיו יודע, בעוד כך וכך שנים יהיה ליקוי לבנה. בעוד כך וכך שנים יהיה ליקוי חמה. זה קבוע. למה? כי לשמש יש מסלול, ולירח יש מסלול קבוע. עכשיו, איך היה הליקוי חמה הזה שבוע שעבר? 1-99 שנים זה קורה. 3 פעמים 33, כל 33 יש חלקי, שליש, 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 עד שב-99 זה מלא. ואז לכן גם בהודו היה בעוד, וזה עוד לא התחיל, תדעו, יש עוד המשך. תקשיב רגע, אז הוא, אתה אין לך בעיות קשב וריכוז, מה אני אעשה? כמה אני מתפלל עליך, צמתי עליך 3 ימים, ועדיין לא עזר, מה אני אעשה? יש לי עוונות, התפילות שלי לא מתקבלות, מה אני אעשה? אבל בקיצור, תקשיב עכשיו, תהיה רציני. אז הוא אומר, ערוך לנר, אומר, אז הגויים אומרים, איזה חוכמה שאתם אומרים, זה דבר ידוע, וזה מרוס, אז זה לא בגלל הליקוי, זה כך כתוב, זה נגזר, אז זה לא קשור למעשים, ולמה אתם גוזרים? בהלכה מובן, גוזרים תענית, כשיש ליקוי חמה, ניקוי לבנה, עושים תעניות. אומר, לא, הם טיפשים. בזמן. מה זה בזמן? לא נגזר מאיזה ארץ זה יעבור. איזה מסלול יהיה לליקוי השמש, הרי מה זה? באה לבנה, מכסה את השמש. וזה השמש, היא נעלבת, אבל אינה עולבת. היא נעלבת שהגלגל של הירח, אפילו שהוא קטן יותר, אבל בגלל המרחק הוא מכסה את כל השמש. היה שם חושך אפלה באמצע היום. עד שהציפורים חזרו לכינים שלהם, והנשרים, כולם. אחרי זה פתאום נהיה יום. אז אצלם זה כאילו היה לילה ונהיה בוקר. כמו אצל בלעדן בן בלעדן, כשהזכיהו היה בריא, מסכת סנהדרין. אז הוא אומר, זה בזמן.
איך בשמיים קבעו דווקא פה ולא שם, אצלנו לא ראו את הליקוי בכלל, לא היה ליקוי. ברוך השם, אלול, אנשים קמים לסליחות, מתפללים, בתחיל שנה וברכותיה, הכל כהוגן. אבל שם המסכנים, נגזר עליהם מה שנגזר, ונהיה מה שנהיה, הפסד ממון. מקווה שזה יסתיים. אז אומר, זהו, בזמן, למה הזמן הזה? אחר כך אמר, לא יהיה כלי גבר על אישה. האונקלוס, תרגם, לא יהיה כלי מלחמה, כלי זיין. זהו לקח מהגמרא במסכת נזיר דף נ"ט. גמרא מפרשת, לא יהיה כלי גבר, שאישה אסור לה לשאת כלי נשק. מכאן שאלה עוברים עבירות. לוקחים, מגייסים נשים, ואסור לך לדבר. אם אתה מדבר, זה הסתה והמרדה. ככה זה. אין תורה. הכל זה מה שהם, הם קובעים את החוקים שלהם, דיקטטורים. יונתן בן עוזיאל, פרש פירוש אחר, אמר, לא יהיה תפילין בראש האישה. נאמרנו פרש כך. אלא, אני היום טרחתי, ברוך השם, מצאתי ספרי, יונתן בן עוזיאל היה פה בארץ ישראל. ספרי הולך לפי הירושלמי. הירושלמי מפרש, כלי גבר על אישה, זה תפילין שאישה שמה בראשה. אז לכן הוא הלך לפי אותה שיטה שהמדובר הוא בתפילין. ושאר המפרשים במדרש כתוב, כיוון שאישה לובש בגדי איש, אז היא מתחפשת לגבר ומתערבת בין הגברים, ואחרי זה יכולים לבוא לידי חטאים, או איש התחפש לאישה, נכנס בין אנשים, יכול לבוא לידי חטא. אז שלוש פירושים יש, ויכול להיות שיש עוד. הרמה לא יהיה כאן ציפור, תשמעו מעשה נפלא מאוד. היום ראיתי בזוהר חדש, מגילת רות, שם כותב כך, דף ממדלת. אומר, היה מעשה פעם רבי בון, הגיע לקסריה, קסרין, אז קוראים לה קסרין. ישב שם, ראה שיש שם עשירים, אבל לא מרחמים על העניים. מצא שם הרבה עניים שאין להם אוכל. אמר, סכנה לגור פה, ואפילו להתארח פה אני מפחד, ברח מהעיר. למה? קדוש ברוך הוא, חרון אפו. הוא היה עניים, ואנשים יש להם עושר, לא דואגים להם. ברח. ברח, הלך לשדה, ישב באיזה יער, היושב לומד. ואיפה הגיע? ליד כפר סכנין. זה לא רחוק משם, זה בגליל המערבי. שם קבור רבי יהושע דה סכנין, רבי חנינא בן דוסא. אז עד היום הוא ידוע, היה קצת סכנה, שם עם מחשמם, שונאי ישראל, שם יעקור אותם בקרוב. אז הוא ישב שם בסכנין, לא בתוך היישוב, בחוץ. והנה היה שוכב ברצפה ולומד תורה. תוך כדי שהוא לומד, הוא שומע קול. שומע קול. אחד, לא יודע מי זה, הוא לא ראה אותו. וקורא את הפסוק, כי קרא כאן ציפור לפניך. מה זה כאן ציפור? אומר, זה חודש אלול. זה תשובה. מעניין, עניין הדיומה. כאן ציפור, לפניך בדרך. מה זה בדרך? כמו שאמר, על כן יורח הטעים בדרך. טוב וישר אדוני, על כן יורח הטעים בדרך. בדרך. ומי זה בדרך? הוא אומר, זה רחל ממנו. שנאמר, ויקברה בדרך אפרת היא בית לחם. שהיא צועקת כל לילה ובוכה על חורבן בית המקדש ורוצה שאנחנו נשוב בתשובה. זה בדרך. המשך הפסוק, בכל עץ או על הארץ. אומר, מה זה בכל עץ? השכינה הקדושה תיקרא עץ, עץ החיים. או על הארץ, זה העולם הזה, כאן. ומה היה? אפרוחים או ביצים? אפרוחים, אומר, אלה 12 שבטים, הם האפרוחים. או ביצים, מי אלה הביצים? הוא אומר לעם ישראל. יש הרבה בישראל מסכנים, כמו שהביצה לא יודעת להתנועע, הוא לא לומד תורה, לא יודע מקרא, לא יודע כלום, אין לו תפילין, אתה תיקח אותו, למד אותו א' ב', למד אותו תקריאה, כתיבה, למד אותו ברכות, אנצילת ידיים, ברכות השחר, לאט לאט ילמד מחילה. אז זה ביצים. אחר כך, והאם רובצת, מי זה האם? האמא, רחל אמנו. צועקת ואומרת, הילדים שלי בגלות לא מנחים תפילין, לא יודעים לשמור שבת, הם בצער,
מה יהיה איתם, תכתוב אותם בחיים, הם נקראים תינוקות שנשבו. ככה הוא אומר. הוא אומר, האם רובצת. ומה צועקת? הוא כותב שם. שמעתי קול אומר, אוי לי שחרבתי את ביתי, ושרפתי את החלי, והגליתי את בניי לבין אומות העולם. היא צועקת. אומר, לא תיקח האם על הבנים. אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא תיקח את רחל מאיתנו, היא שומרת עלינו, היא מתפללת עלינו. אלא, שלח תשלח את האם. מה זה שלח? אומר, בית ראשון, בית שני. חרבת לנו שני בתים, לא שהוא החריב, אנחנו גרמנו, אבל הוא נתן הוראה, שילך כפרה עלינו, הבתים. אז שלח תשלח, בית ראשון, בית שני, למען יתבלך וארכת ימים. מה שרצה לקדוש ברוך הוא אריכות ימים? הרי הוא חי לעולמים, ברוך חי העולמים. אלא, וארכת ימים, ששת ימי בראשית. אז אתה בראת את העולם ברחמים. הרי הוא בראת העולם בדין, וראה שאין העולם עומד בדין. שיתף מידת הרחמים שנאמר ביום עשות. הוויה אלוקים, ארץ לשמיים. הוויה זה רחמים, אלוקים זה דין. אבל בבקשה ממך, עמוד מכיסא דין, שב על כיסא רחמים. עד כאן זה דברי זוהר חדש, על כאן ציפור. ואחר כך הוא ממשיך ואומר, באותו עוף, מי שעושה כאן ציפור, שלח את האם, אז היונה הזאת צועקת. מיד בא השר של היונה, ועולה למעלה. אומר, ריבונו של עולם, זה אפרים, שלמה, יצחק, גרשו אותי, לקחו לי את התינוקות שלי, ובוכה. מיד באה רחל ממנו אומרת, ואני מה? אני נגורשתי מנחלתי, איפה הבנים שלי נמצאים? בניי יצאוני ואינם, אין עוד מקים יראותיי, נוטע הולי ומקים יראותיי. מיד מתמלא ברחמים וגואל אותנו. אומר זהו, שלח תשלח את האם, ואז ואת הבנים תיקח לך. אומר זה, תיקח לך. אומר לכן, יש בספר חסידים עוד משהו ככה מבדח קצת לפקת השבת. ספר חסידים סימן שין פה בית. אני ראיתי את זה אחד כתב בשם ספר חסידים. אמרתי, אני רוצה לראות שזה אמיתי, לא איזה סיפור. הספר חסידים כותב, רבי יהודה חסיד, אומר, היה מעשה, אחד מסכן, רווק, לא היה הולך לו. בסוף הביאו לו איזה אישה מכוערת, אבל מלא כסף. לקח אותה. תחת החופה, ברך שתי ברכות. ברוך אתה השם, מקום מלך העולם, דיין האמת. ברוך אתה השם, מקום מלך העולם, הטוב והמיטיב. שאלו אותו, מה זה? אמר להם, דיין האמת, על האישה שלקח. טוב והמיטיב, על הכסף שהביאה לו, נהיה עשיר. כי היא בכתובה, נתנה לו חצי הכסף, חצי הרכוש. אמרו לו, לא, אבל הטוב והמיטיב מברכים על דבר שהשם הביא. למשל, מאיפה למדנו את זה? המשנה אומרת, אם מת אבא שלו, ואבא שלו היה עשיר גדול והשאיר לו ירושה, מברך שתי ברכות. על הרעה כמו על הטוב, מברך גם דיין האמת על האבא, וגם הטוב והמיטיב על הרכוש. אבל כאן זה היה משמיים, אבל כאן זה אתה בחרת. אמר להם, לא, אבל אתם שכחתם, קחו לספר חסידים. 40 יום קודם מכריזים, בת פלוני לפלוני, הרב, בכבוד, כן, בת פלוני לפלוני, אל אתם מקשיבים? אמר לו, בת פלוני, אז זה כן משמיים. ולכן הוא ברך גם וגם. ברוך הבא הרב, הקדוש ברוך הוא, יגאל אותנו, וכתוב שיכניס אותנו תחת החופה. מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין, ותכתבו ותחתמו כולכם בספר חיים טובים. חזקו וימצו, שבת שלום. וידידיה אוסף צדקה, רבותיי, יש עוד מצווה אחת עוברת, אני מכיר משפחה שיש להם הכנסת קלה, קלה באמת ענייה שזקוקה להרבה כסף. אז בבקשה תתרמו, והתרומות יעברו ליתרו, ומי ששומע אותנו, מה הטלפון יתרו? אתה מסכים? 054 33 גל 66, יפה. 94, אחר כך 940. אז 054 33
866-9940. מי שרוצה יתקשר לטלפון הזה, ויתרו ממונה לאסוף בשביל הכנסת כלה, תזכו למצוות, ויהיה בביתכם כל ששון וכל שמחה. מה אומר הרב? אני גם מצטרף. וגם מצטרף. הרב בויר אומר שהוא מצטרף איתי לברכות. הוא מכיר את המקרה. זה ממש הכנסת כלה. הכנסת כלה ממש. אז רבותיי, ידידיה אוסף צדקה, תלמידי חכמים עניים, חזקו ואימצו, והשם עמכם. נו, רבי חנן. מה? אבל מה אם... מי שברך אבותינו הקדושים ברם יצחק ויעקב, משה אהרון יוסף דוד ושלמה, ואיך את כל הקהל הקדוש הזה, בכללם את כל התורמים והמסייעים, ועד הכנסת כלה, כדי אלמה יברך יתכון ויזכה יתכון, וישמע בבתיכם, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, וכל אומרים הודו את אדוני צבאות, שבקרוב ניכנס לחופה עם הקדוש ברוך הוא, והיה שמחה גדולה בבית המקדש, בראש השנה הזה, נגד הבגץ. חזקו ואמצו. נו, רבי חנניה. הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ריבה עם תורה מזאת שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעדיל.